כן, והעולם סופר את הדקות למפגש ההיסטורי בין שליט צפון קוריאה קים ג'ונג און לנשיא ארצות הברית דונלד טראמפ. זה צפוי לקרות מחר בלילה, בלילה שבין שני לשלישי שעוננו. אנחנו עם דוקטור אלון לבקוביץ', מומחה לקוריאה. שלום, לילה טוב לך, דוקטור לבקוביץ'. לילה טוב. מכללת בית ברל, מכון בגין סעדה. תשמע, אנחנו בציפייה גדולה, כל העולם למעשה בציפייה גדולה, אבל בסוף אנחנו מדברים על שניים עם פטיל קצת קצר, כלומר הדבר הזה יכול להסתיים בכל שנייה, נכון? אם להיות מציאותיים. נכון. אם לפי הרב רנטגן שאמר אמר טראמפ, אני רואה אותו תוך דקה, אני יודע מי הוא, אני בודק לחץ דם והכל טוב ויפה, אז אכן טראמפ, תשמע, אם הוא פותח, נכנס ומלא, תשמע, מיסטר רוקטמן, מה שלומך? העניינים פה יהיו מעניינים. זה מה שפץ אצל שני החברים האלה, יהיה לנו שמח, כל הבורסות ההימורים פתוחה. מה על השולחן בעצם? אבל על השולחן היא, אם אנחנו מקשיבים לטראמפ, מה שטראמפ אמר בעבר, לעומת מה שטראמפ אומר לקראת הפגישה, זה טראמפ בעבר אמר, אני רוצה שהוא, במילים פשוטות, יורד על הברכיים, מתנצל שהוא קיים, מחזיר את כל הנשק הגרעיני. אבל לאט לאט מתברר שהתהליך של פירוק לדוגמה נשק גרעיני, הערכות הן בין שנה לשנתיים. זה תהליך מסובך, אבל זה לא רק נשק גרעיני, יש פה תהליך, נושא של טילים. האמריקאים שמים דגש על הטילים ארוכי טווח, היפנים לדוגמה רוצים גם שיטפלו בטילים שמאיימים עליהם, שהם קצרי טווח. זה מורכב מאוד, לא ניתן לפתור את זה בפסגה אחת, וזה חשוב להבין. מה שיצא, לא משנה אם יקשה לו, יצליח, הפסגה הזו לא יכולה לפתור את הכל. יהיו הצהרות מרגשות, מרטיטות לבב, או אפילו הצהרות מעצבנות. השלב הבא הוא השלב החשוב, שהשלב שעובר לדיון בין האנשים המקצועיים, בצד הצפון קוראני ובצד האמריקאי, שאז יצטרכו לפרוט לשקלים את מה שהוחלט או מה שלא הוחלט. ואז לראות, התהליך הוא ארוך, הצפון קוראנים ינסו לשחק עד כמה שניתן, למקסם את הרווחים, הצפון קוראנים רוצים להשיג את סיוע כלכלי, האמריקאים יכולים להגיד להם, אין בעיה, מקסימום סיוע כלכלי, שבמידה מסוימת יאיים על השלטון הצפון קוראני, אבל לא ניתן יהיה לפתור את הכל בפסגה אחת, זה חשוב להבין. נוצר כאן נדמה לי מצב, אולי מבחינת הפרשנים, למשהו שאולי אי אפשר לנתח אותו, במובן זה שאנחנו מדברים כאן על, לא רק על שני אנשים שהם בלתי צפויים, כלומר, כל הדבר הזה, אולי הכותרת של הפגישה הזו, של הפסגה הזו, זה בעצם ההתרחשות שלה. אנחנו מדברים כאן על שניים שאם היינו מדברים לפני כמה חודשים, לא היה שום סיכוי שדבר כזה יקרה. נכון, אז מבחינה הזו, מי שיוצא מנצח זה מנהיג קוריאה הצפונית, שלראשונה פוגש מה שאבא שלו והסבא שלו לא הצליחו, פוגש נשיא אמריקאי מכהן. עכשיו, הדבר שמטריד, זה שכל פעם טראמפ מציג את עצמו, כי אני יודע הכל, לא שומע על היועצים שלי. סוגיית פירוק נשק גרעיני זה מורכב. יכול להיות מצב תיאורטי שבו קים ג'ונג און מכין את עצמו לפגישה, מציע לו כל מיני נוסחות, טראמפ מרוצה, המומחים אומרים, כל מה שהסכמת הוא בעייתי מאוד. אז יש פה קצת כמה נקודות בעייתיות. אכן, יש פה הישג. כמות העיתונאים הישראלים שנסעו לסינגפור בפסגה הזו היא מדהימה. אפשר לחשוב שאנחנו מעצמה עולמית. אנחנו נעקוב בהתרגשות אחרי מה שיקרה, כאילו שאני לא יודע מה. אבל זה אכן מרגש הפסגה הזו. דוקטור אלון לבקוביץ', תודה רבה לך, לילה טוב.